תשמעו רבותיי, אני ממש המומה מכל התוכנית, אהבתי מאוד, אני מאוד אוהבת את האח הגדול. זה בשבילי ממש כמו שאני נוסעת לחוץ לארץ, כי אני מאוד אוהבת, ואני אומרת, מדברת תמיד על אמת. אין אצלי שקר, מה שאני רואה, כי אני יושבת 24 שעות. 3 חודשים לא יצאתי מהבית, אפילו בדיקות לרופא, כלום, רק אח הגדול. כל שנה אני מחכה לזמן שלו, ואני מאוד נהנית, ואני אומרת אמת. אבל ידעתי מהשבוע הראשון, תמיר וקוטי. תמיר מאוד אהבתי, ילד נפלא, ילד טוב, חמוד, מצחיק. הכל יש בילד הזה. שיהיה בריא, הייתי רוצה שיהיה לי ילד כזה. קוטי גם יש בו הרבה דברים טובים. תודה לאלוהים שיצא מכל הבעיות, ואני מקווה שהוא יתנהג ושהוא ילמד ושהוא יראה את העולם, מה שלא ראה בחיים שלו. ואני שמחה שקוטי לקח את הגמר. אני מאוד שמחה. גם תמיר רציתי, אבל בסדר, אי אפשר 2. אבל זה בסדר, שווה על שווה. ואני מאוד אהבתי את קוטי. מההתחלה עד הסוף אהבתי אותו, את ההתנהגות שלו, הדיבור שלו. הוא ילד טוב, הוא ילד... הכל יש בו. וזאת רובי, יכול להיות שנה הבאה אני אהיה של אח הגדול, דיברתי איתו, ואם לא אני אהיה גם באותו דבר, בכל 3 חודשים האלו. ואני מודה לכם, ושיהיה לכם חג שמח, ואני מודה לכל מי שקנה את העיתון שלי, ותודה לכם, ושוב חג שמח. ואני מאוד שמחה על קוטי שיצליח בעזרת השם. תודה על הכל.